הכניסו מיסיון לצבא, מלמדים בצבא מיסיונריות, מלמדים בצבא תורת ישו, מלמדים אותנו ברחובות שבאנו מהקוף, מלמדים אותנו שאבא ואבא שווה משפחה, מלמדים אותנו להיות סוטים וסוטות. ילדה בת 7, גונחת בטיק טוק, אני צריכה גבר, גועל נפש, אולי זה מצחיק אתכם, אולי זה מבדר אתכם, אבל מחר זה יהיו הילדים שלכם, שבגיל 6-7 ייצאו סוטים, חולים מטורפים. אם אתם אחרי השיעור הזה תישארו ישנים, ולא תתעוררו, אני לא מבשר רעות, אני מבטיח לכם שאתם תראו שחורות בעתידות, ולא צריך מגעת עתידות. איך שנראה סבא שלי היה נראה בגיל שלכם, זה היה מלאך. איך שנראה אבא, הבן, הנכד, איך שנראים היום אחרי 50 שנה, זה גועל נפש. עם הדור הזה, אתם יודעים מה הולך בחוץ. השיחה גועל נפש, המילים גועל נפש, הקללות גועל נפש, המגע גועל נפש. כולם פה נוגעים אחד בשני, כולם פה עושים אחד עם השני, כולם פה לא מסתפקים אחד בשני, כולם פה דורשים אחד מהשני, כולם מנצלים, כולם מבזים, אין אמונה, אין ערכים, אין מוסר. אם אתם יודעים שזה ככה ואתם חווים את זה, תחשבו מה יהיה עוד שנה, שנתיים, שלוש, מה יהיה עם הבעל שלכם, איזה בעל שרות, גמור, שחות, איזה חולה וסוטה הוא יהיה, ומה יצא לכם מהילדים שלכם, מה הם הולכים לראות ולשמוע. תתעוררו, תפסיקו להיות ישנים, תתעוררו לחיים, כי בעולם מתגבר העניות, מתגבר הפשע, מתגבר הזנות, מתגבר החולי, מתגבר השקר, מתגברים הבגידות, מתגברים כל השטויות. תעצרו את זה בבית שלכם, תכניסו יהדות, תתעוררו למוסר, לערכים, לדרך ארץ, לצניעות, לקדושה, לטהרה, כדי שנהיה ערים אמיתיים. כי היום בדור הזה אנשים רוצים להירדם ולא לקום. היום אנשים מתעוררים בבוקר ומצטערים שהם התעוררו. היום אנשים לפני שנרדמים לא מצליחים להירדם, ושהם כבר הולכים לישון ומבקשים לא לקום בבוקר, כי החיים הפכו להיות קשים, זוועתיים, מאכזבים, טורפים, כולם בוגדים ולא נאמנים, חולים כבר לא בריאים, סוטים ולא ישרים. תצילו את עצמכם מהגועל נפש שיש בחוץ, מהגועל נפש שהכניסו לנו הביתה, מהגועל נפש הזה של הדור הזה, שאנחנו מתעוררים לעשות רע אחד לשני, ולפי התורה אנחנו ישנים, חבל שלא נשארנו ודומים. תתעוררו, תתעוררו לעשות טוב אחד לשני, להתקדש, להצטנע, להתאר, להצדיק שהתעוררנו בבוקר, ולקום לעבוד את השם מהר. וסומך עליכם, נעריה, שלא סתם באנו לכאן, יש לכם סליחות עכשיו, ויש לכם פה בעזרת השם ערב שעדיין אפשר להיות בוערים, ולקום מחר חדשים, טהורים וצדיקים. נעריה, תודה שהייתם. קהל קדוש, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות.